במשרד הביטחון החל הליכי ביטול ההסדר עם ישיבת הר ברכה של הרב אליעזר מלמד, זו שקראה לחיילי צה"ל לסרב פקודה. בקרוב תוזמן הישיבה לשימוע בלשכת שר הביטחון אהוד ברק והרמטכ"ל גבי אשכנזי, התומכים בביטול ההסדר עם הרב. גם תחזית מזג האוויר, גם דיווחי התנועה. זאת ועוד, כמו שאומרים, כאן בשבע במזק המלא, בחזרה אליכם. תודה רומי. תודה רבה. שימי לב, רומי, אם יש לך קצת כסף בצד באזור כמה מיליונים, יש לנו משהו להציע לך לקנות. לפני כמה חודשים נצפתה בחופי קריית ים, בתולת ים, על ידי אזרחים ועוברים ושבים, ועיריית קריית ים הציעה בזמנו $1,000,000 לזה שימצא אותה, ועכשיו דורשת העירייה בקריית ים $3,000,000 באתר המכירות הפומבי eBay, תמורת רצועת החוף, שבו לכאורה נצפתה בתולת הים שפקדה את חופי הקריית. קריה, בוקר טוב לדובר קריית ים, נתי זילברמן. בוקר טוב, חברים. כמה יעלה לנו אם אנחנו ממש מעוניינים, ועדן ואני נחסוך את מאות תוכניות הבוקר שאנחנו עושים? אתה יודע, זה מכרז, אז השמיים הם הגבול. מחיר התחלתי? $3,000,000. הנחה לחבר? תעשה כרטיס מועדון קודם. עכשיו, אתם תמכרו את זה? זאת אומרת, אני אוכל לקנות את הרצועה הזו והיא תהיה שלי לנצח נצחים? בוא נאמר שאתה, לא נראה לי שיש לך כל כך הרבה סיכויים, אבל אני מניח שיש כמה יזמים כבדים מחול שבהחלט גלו עניין. רגע, אדוני, אדוני הדובר, אתה פיקפקת ביכולתי הכלכלית? ניצלתי ספק מה. אתה צודק. אבל אתה מוזמן להצטרף, אתה יודע, זה מכרז, הוא פתוח. תאמין לי, אתם בצפון חסרי בושה, חסרי... עכשיו, אנשים התקשרו להתעניין בגלל בתולת הים ובאמת רוצים לרכוש את זה? איך הגעתם לרעיון הזה של למכור את זה? זה, האמת היא שמדובר בתוכנית ישנה שלנו להציע את שטח הקרקע הזה לבחירה לצורך הקמת מרכז תיירותי, ואנחנו בסוף השבוע פרסמנו מכרז לעניין הזה, וכדי לעניין בו גם יזמים מחול החלטנו להעלות אותו גם לרשת האינטרנט, לאתר eBay שהוא אתר המכירות הפומביות העולמי. אבל מה שאני ראיתי שזה גם באמת אחת הרצועות היחידות שאפשר לבנות ממש על קו החוף, זאת אומרת אתה לא פוחד שאולי סתם יבוא איזה מישהו מפוצץ בכסף יסגור את זה, יבנה לעצמו וילה מטורפת ולעולם לא נראה את הבתולה? זה בדיוק העניין, משום של המקום יש תוכנית מתאר מאוד מוגדרת ומאוד ברורה מה המותר ומה... אדוני, אתה ראית את בתולת הים? שירקוש את המקום יצטרך לפעול לפי... אדוני הדובר, אתה ראית את בתולת הים? אני באופן אישי לא, אבל יש כאלה שטוענים שכן. ואתה מאמין להם? זאת אומרת, מסתובבת שם, נראה לך, נראה קצת... תשמע, מה רע להאמין כאן באגדות, במיוחד על הבוקר? בהחלט, אני מסכימה איתך גם לא על הבוקר. היא יפה בתולת ים הזו, שזה אחת בתולת ים בפנסיה כזו, קצת כאורה שהגיעה כדי להעביר את ימי האחרונים מול חופי מדינת ישראל? תגיד לי חיים, למה אתה רואה את המשחורות? אני רוצה לגייס, חביבי, אני רוצה להביא אנשים. טוב, אנחנו מקווים שהבתולה מצאת תימצא ושתמצא אותה, תביא אותה לכאן, לאולפן תוכנית הבוקר. אבל אתה יודע מה שאותי, אני מאוד אשמח. יהיה לכם בלעדיות. אני מאוד, תזכור. אבל מה שאותי מעניין, זה נהיה עכשיו מוקד עלייה כזה תיירותי של כל מיני אנשים מחול שבאים ואומרים, אולי נתפוס איזה פריים קטן של הבתולה? האמת שכן. רק לפני כמה שבועות הגיע בשבת אוטובוס עמוס בתיירים. הם ירדו מהאוטובוס וטיילו לאורך הטיילת היפה והחדשה שלנו, ובאיזשהו שלב נעמדו כולם, הוציאו שופרים, שופרות, ותקעו בכל תרועה גדול, בתקווה שהיא תצא. ממש לסיכום, אי אפשר לקחת מציל או אחד מהעובדים של העירייה, להלביש אותו כבתולת ים, ולהוציא אותם מדי פעם, כמו שיוסף שילוח היה נוהג לצאת מן המים בסרטים, זה יכול לעבוד. תשמע, אנחנו בעד אמת בפרסום. צודק, חשוב. אנחנו מחכים שהדבר האמיתי יצא. יפה, אנחנו נשמח לשמוע. בוקר טוב, כן, שיחה נחמדה. בוקר טוב, אינשאללה היא תופיע, תצטלם ותגיע לתוכנית. תודה רבה, אדוני. אנחנו איתכם, להתראות, ביי ביי. ביי ביי. אני חושב שאני יכולה פשוט לשקול אני לצאת מהמים. לא. אני לא אמשיך את המשפט. יש פה, שימי לב, יש פה... את המילה. בסדר, יש לי ילדים. יש פה מילה שאת לא יכולה לעמוד בה. הפסקת פרסומות קצרה. רגע, הרגעים שלנו, אתם חייבים להישאר עם הרגעים שלנו, כדאי להישאר איתם. תהיו איתנו בהמשך, בוקר טוב. Good morning, star shine. הוא נעצר בחשד לרצח אחותו ושרד ניסיון חיסול.
הערב. אם לא ישרו את זה, אני פותח את הקבר בעצמי ועושה את זה לבד. תמיר גל יוצא לפתור את התעלומה של חייו. לדעת את האמת, זה ציגל או לא? ובדרך עוצר לביקור אצל המעריצה שהחזירה אותו לכותרות. איזה כבוד! שומר מסך הערב אחרי החדשות. אתה מתרגש? כמו חזרתי 20 שנה אחורה. מגדלים באוויר, הערב ב-9:40. קניתי. דופתיי, מספיק! מה איתנו? במשביר לצרכן לגברים מגיע יותר. 1+1 מתנה על חולצות בגיר שבמבצע. עכשיו, במשביר לצרכן, קניתי. יתם, אמא, החבר שלו, החבר שלי, החטיף האהוב, החטיף האהוב. מנקודת המבט שלה ומנקודת המבט שלו, החטיף המושלם קינדר דליס, השילוב האידיאלי, גם טעים וגם משביע. אתה חדש? כן. טעים. לך תעשה קפה. אני רואה שהכרתם את רפי, עד השף רשדין. שו שף? כמו בחומוס, גם הסוד של המטבוחה, זה בבישול איתי.